بنت السلطان حنا للغلبان والمية في ايديكي وحسوبك عطشان يا بنت السلطان حنا للغلبان والمية في ايديكي وروني عطشان انا لا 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 وعلى كوبري عباس وماشي وماشي الناس وماشي تبص عليكي يا فردو بناناس وعلى كوبري عباس ماشي وماشي الناس وماشي تبص عليكي يا فردو بناناس انا لا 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 יותר לסבול כי נתתי לך הכל נמאס לי יותר לסבול כי נתתי לך הכל יאללה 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 עיון תגני לי שוויה ואני יש לי מין הרגשה כזאת מתוקה באמת? אתה שר כמו נסיך איזה חמודה וזה מהמם בעיניי תודה רבה לך באמת וזה שיר כל כך מהנה ומרגש ובכלל אפרופו זמרים יש הרבה הרבה זמרים שאנחנו אוהבים כמו שרים לא נכון איזה הפתעה מה זה? מותק אנחנו מה אתה אומר? עבדנו על זה מאוד מאוד קשה בשביל להפתיע אותך. בואו, בואו שבו איתנו, בואו. וואה. בואו, זה ככה זה ערוץ המוזיקה, מגשימים חלומות. איי, איי, טוב. טוב, שריף, בבקשה. תודה. ברוך הבא, שריף. תודה רבה, ברוכים הנמצאים. אתה מדובר המון, אתה יודע. כולם ככה מחכים לבואך, מה שנקרא. אתה הנסיך של המוזיקה ה... הים תיכונית, המזרחית, ערבית. מהמם. הוא לא הנסיך, הוא המלך. בשבילי נסיך זה יותר ממלך. שריף, קודם כל. כל הזמן, רגע, אתה ראית את האודישן שלו? אתה מכיר את הפועל שלו? אני לא רק שאני מכיר, אני עקבתי אחרי כל התוכניות, במיוחד שידעתי שהוא נמצא, אז עקבתי וראיתי כל תוכנית שהוא הופיע. הוא מיוחד, הוא חתיך. איזה גבר, וואי וואי. הוא שר יפה מאוד. איזה יופי. ואני מת עליו. והיה מגיע לו... איזה טיפ יש לך לתת לו להמשך הדרך? קודם כל היה מגיע לו מקום ראשון. ואני בעזרת השם ככה... לא, אבל כמוזיקאי שמתחיל, שדרך במקום, וכמובן שהוא עוד ימשיך, כי יודעים את האהבה שלו לעניין. איזה טיפ היית נותן לו? מה לעשות? מה לעשות? בוא נגיד שהוא לא צריך הרבה טיפים. יש לו את זה. יש לו את זה, יש לו שום. זאת ההתחלה שלו, והוא יודע לעשות את זה נכון. הוא יפה תואר. הוא יפה תואר. והוא שר יפה מאוד. קודם כל, הלהקה מתחברת תוך כדי דיבור. הוא חמוד וכולם אוהבים אותו, ואני אישית אוהב אותו. אם אני אוהב אותו, אז אין סיבה שלא יאהבו אותו. איזה קולות יש לדרוזים, זה פשוט... כן, מדבר. יוצא דופן, באמת. מכל הסגנון הזה, זה משהו... זה רק מאלוהים. איזה יופי. בן כמה אתה? אני בן 19.5. ואתה שריף? אני 31. קודם כל, אני זוכרת לך חסד כל החיים, על איך עשית את הגרסה, אתה עשית את שלום חבר שרית חדד, נכון? נכון. אני זוכרת את התקופה שזה יצא, השיר הזה, אני והחברים שלי היינו פשוט המומים, גם מהקול שלך, שהוא פשוט באמת נכס. תודה רבה. וגם משלה, שאנחנו... אהבה מאוד גדולה שלי במוסיקה. וזה היה פשוט יציאה שאי אפשר לתאר.
וכל הזמן שאני נזכרת בשריף, אני נזכרת בילד הזה, המכונן עם הקול הפלא הזה. ואתה די מזכיר לי את ההתחלה של ג'ורג' וסוף, אם אתה יודע על מה אני מדברת. אני יודע. וזה מין מתת אל כזאת. שוב פעם, זה מאלוהים, וזה מתנה שקיבלנו אותה, וסך הכל צריך לדעת להשתמש בזה נכון, ובזמן הנכון, ולהעריך את מה שיש לנו. ולעבוד קשה. להעריך ולעבוד מאוד קשה. אני מגיל שבע, עובד מאוד קשה. אתה מופיע המון, נכון. ומופיע המון. ואלבומים, עכשיו אתה עושה אלבום? אני כבר אלבום ה-20. איזה יופי. 19-20. אתה עובד עכשיו על אלבום, כן? יש איזה משהו עכשיו? אני עובד על אלבום, בקרוב הוא יצא. תגיד לי, לירן, איזה שיר של שריף אתה הכי אוהב? וואי, אין שיר ספציפי. את כל השירים כמעט אני מכיר בעל פה, מכיר... איזה שיר היית רוצה לעשות איתו, לשיר איתו? וואי. אנחנו מקשים חלום. אנחנו 24 מקשים חלום. או כרמל? מה שבא. כרמל. אתם שרים רק בעברית? אני שר, אני אדבר בשם עצמי, אני שר גם אפילו אנגלית, אם זה משנה. מהמם. ואתה איזה שפות עוד שר, שריף? אתה שר ערבית, אני יודעת. שר ערבית, והערבית היא מורכבת, בוא נגיד, גם מרוקאית, אני שר עיראקית, תימנית. עיראקית אתה שר? גרוזינית. גרוזינית? כן. יואו, אני מתה לשמוע אותך שר גרוזינית, זה מאוד מעניין אותי, ועיראקית, כי עיראקית זה שירה מאוד מאוד קשה. נכון. אי אפשר... זה לא פשוט, אבל אני מאמינה שאתה מצליח אותה. זה לא עניין של שירה, זה עניין של להעביר אירוע של עיראקים או אירוע של תימנים. כן. ממש לא פשוט. זה לא פשוט בכלל. העיראקים במיוחד כי הם נורא פדנטים במוזיקה שלהם. נכון, מורכבים. מהמם. אני, קודם כל אנחנו מחכים להרכב שלך. מה אנחנו הולכים לשמוע, שריף? מה אנחנו הולכים לשמוע, בואו? אני חושב שזה עניין של ספונטניות. תכף נראה, לפי האווירה. מה אתם רוצים לשיר יחד? מה בא לך? מה שבא ללירן מבחינתי מקובל. מה ככה אתה מרגיש? אני מתרגש, אני לא יכול לקחת. איזה מוח. אתה תיקח את ההתרגשות הזאת? כן. ושתניע אותך, שלא תסגור עליך. שאלת אותי מה הטיפ שאני יכול לתת לו, קודם כל התמדה. וסימן שאתה מתרגש זה כבר סימן שאתה מקצוען. באמת. כי אם לא היית מתרגש, אז מבחינתי אתה לא, בכלל לא מקצוען. נכון. כי להתרגש זה עניין של לדעת, לקחת אחריות על הבמה, לקחת אחריות להופעות וכל מיני. אני מאוד מודה לך, לקחתי את הטיפים מהגדול מכולם, אז.